as a road from Vegas to nowhere. Someplace better than where you've been. A coffee machine that needs some fixing. A little cafe just around the bend. אני מתל אביב, עוד מעט בת 22. בוא נסיר את הדבר הזה, ומה היה לך ביד, כי זה יגיע לשם, כן. בטח, ככה נולדתי קודם כל. כן. אם אתם יודעים מה זה שיליה, שקית של התינוק בבטן של האמא, אז בשיליה שלי היה חור. ואותו עיקרון כמו החור השחור, מושך דברים בולע, פשוט נסגר לי על היד, ואו שזה עצר את הגדילה, או שזה פשוט חתך אותה. אין לזה כל כך הסבר שאני יודעת. אמא שלי גם היה עלה את זה. משאיר לי אחור, אבל מהג'וינט של אבא שלי, מהג'וינט. את נראית נורא מאושרת, זה כזה כיף לראות את זה. את שרה מדהים, ואני אשמח מאוד אם תהיה אצלי. תודה רבה רבה. תקשיבי, גברת כנרת, את גרפת לי את צמרמורת בכל הגוף שהתחלת לשיר. באמת. אמרתי לאביב, יו, איזה צמרמורת, הכל כזה, וואו. תודה רבה רבה. איבד פה אחלה טייק, אני התרגשתי, והרבה זמן לא התרגשתי. ואני אשמח שתהיה איתי גם בנבחרת. תודה רבה רבה. לי קרה משהו מאוד מאוד מוזר. הקשבתי לקול שלך ודי שכחתי שאני פה, וכאילו אני צריך להסתובב וכאלה, ונראה לי שרית עלתה עליי. אני לחצתי, ברור. והיא קמה ולחצה, אז מה זה שרית, תודה. כן, אבל הוא לא הסתובב מרצונו, היא דחצה לו ואני חצי לשלומי, אז... לא, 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 רגע, רגע. אז בעצם אני ושרית. אידי, סליחה על השאלה, מאיזה דעת? למה צריך לדעת? אני רוצה לדעת... אסטרולוג. למה אסטרולוג? אני רוצה לדעת באיזה סגנונות היא שרה, על איזה מוזיקה היא גדלה. אני רבע רוסייה, רבע צרפתייה, רבע אלג'יראית ורבע פולניה. רוסייה, פולין, יש לך פה. ואת פתוחה למוזיקה יותר אתנית? בטח, היא מחכה לשיר רבע אלג'יראית, ברור. למה לא? מה יש? אני אף פעם לא אמרתי את זה. זה משפט של שרית. אבל אני רוצה אותך בנבחרת שלי. האחרונה שהוא רצה את הפרשה לתוכנית, כן? אז... חשבתי שאני כזה יודעת מה אני רוצה, כאילו את מי, ועכשיו אני כזה ממש... אני באמת אוהבת את כולכם. אני חושבת ששלומי, אתה דמות של אבא, שאתה תומך ואתה מחבק, ושרית,
הדמות הנשית. נכון. ומוש, ברוך הבא, התוכנית. ו... כנרת, השמחת חיים שלך, זה ברור שזה אצלי הרי. את לא טיפלי פה לאיזה דיכאון או משהו כזה. איזה דיכאון? למה? טוב, טוב דיכאון. טוב דיכאון. בומבמלה, עם צ'אי, זה מה אתה רוצה. אני אעשה פרומו גם טיפה גם לעצמי, כמובן, אם צפית בעונות הקודמות. אז אני מלווה את כל הזמרים שלי להופעות, את רז ליוויתי גם לשוני, גם לרוק בראשון, גואטה מלווה לחולות ראשון, אז... יוש, תהיה בריא. אתה מה זה עתיק? מה זה עונה ראשונה 2011? אני מוחק את זה. תמחוק, תמחוק, גואטה, די. שם לי שרית אמרה עתיק. זו לא הדרך שאני אשכנע אותך לבוא אליי שהוא מלווה את ה... זה, את יודעת... נראה לי כאילו תזרמים כולם. כן. ובסוף, תודה. היא בדיוק באה להגיד שהיא בוחרת בי, קלקלת לי, מוש. יאללה, כנרת, בואי, בואי. ממש ממש קשה לי להחליט. אבל... אני בוחרת באביב. It's a little bit funny. It's feeling inside. I'm not one of those who can easily hide.